Well done. Time a high jump. גוף אחורה. קדימה! חוזר, דן הפריע לי, דן הפריע לי. רוצים להחליף צדדים או שאני אחליף? ראיתי בהתחלה, או פתאום ראיתי אם, אז אני לא יודע. 0-1, הכל טוב. אאוט. לא, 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 לא.
לא.
Ja. Ja, sia otto cosa servi? תעביר את הסרף, זה הכל. אל תעשה כלום, אל תעביר את הסרף. חיפה חדמה ותעשה. רגע, אתה או אני? אני עכשיו שתיים.
לא להתעכב טוב. או שלך קדימה או שלך אחורה. תקחו הבא לישה. היה אאוט. הכל. כמה אנחנו? תספור, תספור, אני לא סופר. שלוש עכשיו? שבע תשע. אז זה חייב להיות פה. אה, לא. ארבע שלוש שלך. אתה מגיע עכשיו. ארבע שלוש זה כן, אבל הצד השני. מה נצפה, רון? אל תתחילי. נכון, לא הבנתי. ארבע שלוש חייב להיות פה.
יאללה, תעביר את הסרב המסוין הזה, תעביר אותו. קדימה. קדימה, ריכוז. כמה זה? כמה זה? 6-5 ואני פה. בדיוק, לא מצטדר. לא, שלום קור, אבשלום חום. Thank you.
משלם לך כנס Thank you.
סורי, סורי. Sorry.